זה עוד עובד שילחץ לנו ויעביר לנו כסף. כי אנחנו גם יכולים קצת ללחוץ. להביא את הכסף, אז בגלל זה תראו איזה מהר עולה הכסף. עכשיו אנחנו נבנה את זה. כאן עם ספסלים, עוד ספסלים, כאילו, אני בצבע צהוב. כל פעם שאתם נכנסים מחדש זה מתחלף, כאילו, הבנתם? אוקיי, אם רוצה שאני אטפל בו, בוא נשלח אותו לחדר. בואו ניקח כזה, שב, ואנחנו נשחק עד שאנחנו נסיים לבנות הכל ואני מבטיחה. טוב, נראה כזה. כל מיני דברים. אריאל, איזה צבע הבית שלך? גם איך אתה לא ירוק? הנה אח שלי. זה רק הבית שלי כי אני רק התחלתי. אין לי עוד כלום כמעט. עכשיו חזרו לי מלא. טוב, בואו נבנה כאן. בואו נלך לטוב. יש פה אנשים שבאים לטוב. הם רוצים טיפול. בואו נפתח את הדרך. אפשר לקחת רק אחד. ככה נשלח אותו. אפשר לעשות לך בדרך שאתה עומד, אפשר. יש לי לייזר אחד לא יפרוץ לי. אני אבנה חלונות של הספצלים. יש לנו כאן כזה, מה זה? זה כאלה. איך נפרץ? איך פרצת? איפה?